נערים מגיעים עם סיפורים לא פשוטים, סיפורים אמיתיים של החיים שלהם. וזו המורכבות המרכזית. אני חושבת שזה הדימוי העצמי, מחשבות שליליות. והתוכנית באה לפתור את זה וגם יש לה כלים לפתור את זה. הצגה של מציאות אחרת, אפשרית. יש הרבה נערים שבטוחים שאין להם תקווה, שאין להם לאן. ואפשר להראות גם מציאות אחרת, גם תמונה אחרת. אחרי שמראים אותה, אפשר גם להתקדם לעברה.